שלום וברכה, מה שמך? יגאל אלנקרי. אני את אורן מכיר קרוב ל-20 שנה. לפני 20 שנה אורן פנה אליי, הגעתי אליו הביתה, עשיתי לו פרגולה. מאז, מדי פעם אני רואה אותו ברחוב, הרבה אני רואה כותרות שלו בעיתון, שלטים, אבודי. אמרתי, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שאורן מרפא את כולם, אני קורא בעיתון, ולי יש בעיה בידיים, ובזמנו דיברתי עם אורן, ואמר לי להיכנס אליו, ואני לא מאמין בדברים האלה, לא מאמין בשטויות האלה. אני מאמין ברופאים. הלכתי לעשות בדיקות, הלכתי לעוד רופא ועוד רופא, ואני כל פעם שהולך לרופא, אני מקבל זריקות במרפקים. באותו יום שאני מקבל את הזריקת קורטיזון, אני נזרק במיטה סמרטוט. וככה עוד חודש, עוד חודש, עוד חודשיים, זה הגיע למצב שאני צריך לעשות ניתוח. עכשיו, בעבודה שלי אני לא יכול לעשות ניתוח, אני משבית את עצמי. בלית ברירה הגעתי לאורן, אמרתי, מה יש לי להפסיד? אני אלך לאורן. אני רואה בכותרות, רואה אנשים, מבוגרים, צעירים, שחקנים, טייסים, רופאים, אני אלך לנסות. הגעתי לאורן, הייתי אצל אורן בטיפול משהו כמו 5 שבועות. מאותו יום זרקתי את הקורטיזון, זרקתי את הכדורים, בן אדם אחר, נמר, חיה. תודה לאורן זריקי.